זמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו. כן, כל העניינים הפוליטיים גם היום איתנו, 15 יום לבחירות, זה עוד רגע כאן. ארי גלר, מה נשמע? שלום, שם. שלום, שלום, מה נשמע? ברוך השם, ברוך השם. היה גם זמן לקפה. מה שנקרא. מרגיש נינוח. אתה פתוח עם הצופים עד הסוף. לקחתי, כאילו, היה לי את הזמן שלי פה. כן, לגמרי. יפה. מה אתה אומר? מה, איך מרגיש לך 15 יום? כן. במפלגות החרדיות יש 15. אוקיי, 15. אז הנה. כבר, לא, את מדברת כבר ממש בצורה קיצונית. כן. ואני אומר, גם אם יהיו להם 15... אז בנט מבחינתך ירד מהמחנה לגמרי? לא שהוא ירד מהמחנה לגמרי. נפתלי בנט יעשה הכל, כולל הכל, בכדי להחליף את נתניהו, וזה לא פרשנות. זה מה שגם הם, אם נקשיב להם פשוט ככה, נפתח אוזן ברעיונות אומרים, וזה גם מה שקורה בחדרי חדרים, וגם מה שמקורביו אומרים, הוא גמלה בליבו ההחלטה להיות ראש ממשלה, והוא מוכן להקריב הרבה מאוד מהאידיאולוגיה והערכים, בכדי להיות ראש ממשלת ישראל, גם אם זה אומר לשנה. היום רביב דרוקר כותב בהארץ, שלפיד צריך להיות שני ברוטציה, הוא בעצם אומר רביב דרוקר, כן? אני מוכן, כן, בתור איש שמאל, אפילו, אתה יודע, בין המובילים שלהם, אני מוכן שיהיה ראש ממשלה עם עמדות ימניות כמו בנט, אולי גדעון סער, למרות שגדעון סער להערכתי קצת איבד את הימניות שלו, והעיקר להחליף את נתניהו. זה בדיוק מה שכל הגוש מדהים, הזה אומר. זה מדהים, מדהים. והם ברגע שיבינו, ובנט זה התרחיש האידיאלי מבחינתו, שתהיה לו את האפשרות להכריע בין נתניהו ללא נתניהו, שכביכול הוא יוכל להוציא ממחנה רק לא נתניהו את המירב, ומבחינתו המירב, אבל בוא ניקח גם עם עשרה, אחד עשר מנדטים, להיות ראש ממשלה. ארי, בוא ניקח אתכם כמה שנים קדימה. כן. אם היום בנט חתום, על הדבר הזה שאני הפלתי את נתניהו. זה ילווה אותו כל חייו הפוליטיים. יש לו סיכוי בכלל במחנה הימין? תראי, אני קצת, אני פחות פסימי מהלל. אני חושב ש... התרחיש הפסימי, זאת אומרת, שבו, שלהבנתי קיים, זה תרחיש שבו בעצם יהיו 61 למחנה, מה שנקרא, אנטי נתניהו, והם יעבירו חוק פרסונלי כזה או אחר, ובעצם מה שנקרא, יקדררו אותו מהמשחק. אבל אם לא, אני מצטרף אלייך, זאת אומרת, נפתלי בנט, אני לא חושב שהוא יכול להרשות לעצמו לעשות כזה מעשה, ולא בגלל האיבה האישית שיש מול נתניהו, אלא כי בעצם במעשה הזה הוא מה שנקרא, מה שהגדיר אריה אלדד על שרון, הוא בעצם הופך להיות מומר. כן. בעובדה שבו הוא, אם הוא יחבור למפלגת העבודה עם פטיסטה מרן וכל, אתה יודעת, וכל אגב, ומרץ וניצן אורבי. אגב, אני לא סומכת על בנט בעניין הזה, אני מאוד חצויה. אני לא סומכת עליו. הוא ברגע האמת יצאו לו ראש ממשלה, יכול להיות. אבל תראה, נתניהו מוביל בסוף פה... בסוף הוא צריך לחזור לבית, כמו נתניהו... שבני גנץ היה צריך לחזור לבית, ולכן לא המשיך עם נתניהו. בוא נראה, תראה, אם... באמת, ראש הממשלה יוחלף, יהיה פה פרטאץ' בימין, הכל יתערבב בהכל, הליכוד, והכל, כל המערכת תשתנה. טוב, תקשיבו, נתניהו מוביל עכשיו קמפיין, הוא עושה הרבה לייבים, הוא מופיע בכל מקום, היום הוא בחצור, כל יום במקום אחר עושה כנסים בתו הירוק, אבל רואים ככה את, את הקהל שלו, הוא מליב את הקהל, את הליכודניקים. היום הוא הלך לבקר את המתחסנת, 5 מיליון, תקשיבו, זה מספר... יותר ממחצית מהאוכלוסייה שמדינת ישראל התחסנה, 5 מיליון. בואו נראה את הקטע, נתניהו יחד עם שר הבריאות אדלשטיין, מברך, אתה מתחסן את 5 מיליון. ראש הממשלה, אבל יש לי אליך שאלה. כן. ז'נט, טכנית, כן. היא מתחסנת 5 מיליון, או גם 5 מיליון ו1? צריך לפתור את הסוגיה הזאת. אני חייב להגיד שאני לא יודע. אני אגיד לך, אני מאותגר על ידי פקטור של מיליון, כי אמרו שאני אביא רק 5 חיסונים. לא חושב, כן. 5 מיליון זה הישג אדיר. והוא לא מובן מאליו, זה לא מובן מאליו, שמדינה שיש לה 9 מיליון אזרחים, מתוך אוכלוסיית העולם, שזה כ9 מיליארד, קצת פחות מ9 מיליארד, זאת אומרת, אנחנו אלפית מאוכלוסיית העולם, ואנחנו מקדימים את כל אוכלוסיית העולם. אנחנו מקדימים מדינות של מאות מיליונים ואפילו מיליארדים. ואנחנו עושים את זה בזכות החיסונים, מיליוני החיסונים שהבאנו, בזכות הקופות החולים הנפלאות שמיוצגות כאן, ובזכות ההיענות שלכם, אזרחי ישראל. יש לנו עוד כברת דרך קטנה מאוד כדי להשלים את זה, בעצם להגיע לחיסון כללי, בהמשך יהיו גם הילדים. אלה הדברים, ראש הממשלה נתניהו אומר, בהמשך הגיעו הילדים, אגב, זו גם אמירה חשובה, עדיין אין אישור, אבל יכול להיות
מה זה יכול להיות? 99% שמדינת ישראל תהיה המובילה בתחום הזה, הנחשון שקופץ למים. תמשיך להיות מובילה. תמשיך להיות מובילה, אבל לא, גם בעניין הילדים. בואו נעבור קצת, נדבר פוליטיקה, דברים שכותב היום יאיר גולן, נראה את הציוץ שלו. בעצם מתייחס לאיתמר בן גביר, ומכנה את איתמר בן גביר מחבל, לא פחות. טוב, יאיר גולן באמת... זה אחרי האמירה של הורוביץ בהקשר של מבין את פתיחת החקירה בהאג נגד ישראל. נכון, טוב תראי, יאיר גולן באמת צריך להגיד, איבד את זה מזמן, אין דרך כאילו להתייחס לזה, את יודעת, באיזשהם סטנדרטים נורמטיביים שאנחנו מכירים משיח פוליטי. יאיר גולן אומר בגדול מה שהוא רוצה, זה כמו כאילו הגרסה האשכנזית של הבסטיונר המקלל, את יודעת שהוא כאילו, אז בגרסה של הבסטיונר זה נשמע נורא רע, בגרסה של יאיר גולן, למה? זה כאילו עוד יכול להחליק בגרון. אשכנזי יפה הבלורית. נכון, כן, נכון. ככה הוא נתפס, אבל אתה צודק. נכון, וצריך להגיד, ואנחנו רואים, זאת אומרת, אם רגע לחזור גם לחיסון החמישה מיליון, אנחנו רואים את הקמפיין של נתניהו כקמפיין באמת מרשים, שהוא קמפיין על תוכן, גם על החיסונים, וגם אם אנחנו רואים את הירידה שלו לשטח ובטח למגזר הערבי, זאת אומרת, קמפיין שבא ויוצר שינוי מחדש של האוכלוסייה הישראלית פה שהכרנו, בעוד בגוש השמאל, ולא רק בו, אנחנו רואים שוב את הקמפיין הרגיל של השמצות, ההוא מחבל, ההוא שונא, ההוא... אתה מבין שזה הגבל של מרץ, תכף אנחנו גם נראה את התגובה של איתמר בן גביר, שזה גם תגובה מעניינת, אבל תתייחס. חד וחלק, אני יכול להגיד שאם אנחנו מדברים פה על גבל של מרץ, שוחחתי עם גורם מאוד מרכזי במפלגה בימים האחרונים, שאמר לי שני דברים. אחד, ניצן הורוביץ מאבד את זה כרגע, הוא לא מצליח לעמוד תחת הלחץ, שהוא רואה שהרבה מאוד סקרים מראים שהוא מתחת לאחוז החסימה, למרות שעל פי בדיקות פנימיות שלהם טוענים שהם מעל, זה אחד. ודבר שני, אם מישהו חשב שהאמירה של האג היא תהיה איזשהו משהו יוצא דופן, תכננים עוד כל מיני אמירות וקמפיינים. כן, נראה אותם עוד יותר הקרובה, מתבדלים. בכדי לנגוס במנדטים, גם של הרשימה המשותפת. וגם של העבודה. וגם כמובן שמפלגת העבודה. טוב, איתמר בן גביר משיב ליאיר גולן, בוא נראה את הדברים. נראה אם עוד שבועיים כשתתרסק מתחת לאחוז החסימה, יהיה לך אומץ לכתוב את זה גם בלי חסינות. איתמר בן גביר מבין את המשחק, הוא מבין שהכל עכשיו התבטאויות פוליטיות, כי יש פה מערכת בחירות, אבל עדיין, האמירה הזאת מחבל, אתה יודע, כשאומרים, איתמר בן גביר יושב באולפן וקרא לאחמד טיבי מחבל. ואז אמרו, איך אומר את הדברים האלה וכו' וכו', עכשיו הכל בסדר, מה שנקרא, יש אנשים שמותר לעשות להם דה-לגיטימציה, ויש אנשים שאסור. עכשיו, תקשיבו, הנושא הבא, וזה באמת... אגב, מה שעשית כן. עכשיו עונה להגדרה, What about autism? אילנה דיין בדקה באוקספורד, במילון. כן. אתה יודע, זה לא ייגמר לעולם. אתה מציב מראה לצביעות של השמאל, ואז אומרים לך, יש לזה סיבה. הרצפה עקומה. הרצפה עקומה. תקשיבו, בן... המראה משמינה. חבר כנסת ליברמן, יושב ראש ישראל ביתנו, מביא עוד איזה סרטון שנאה שלו, אבל למה אני רוצה שנראה אותו? קודם כל שנבין את המניפולציה. בואו נראה קודם כל את הסרטון של ליברמן מהיום. אם הוא יצטרך אותנו, הוא ישלם שאני גם שר האוצר. אם הוא יצטרך אותנו, הוא ישלם. אם הוא יצטרך אותנו, הוא ישלם. הוא ישלם. הוא ישלם. הוא ישלם. אם הוא יצטרך אותנו, אני גם שר האוצר. הם צריכים אותו, ואוי ואבוי לנו אם הוא יחזיק את האוצר. ליברמן, ממשלה בלי חרדים. כל קמפיין השנאה הכי גדול שהיה פה, אבל את מי ראינו בתמונות? ראינו את נתניהו ראשון, נכון? נתניהו מופיע שם ראשון, אחר כך מופיע לפיד, שר וגדעון, שר ובנט. אבל בעיקר נתניהו מופיע ככה בתמונה, וליצמן אומר את האמירה הזאת, אם יצטרך אותו, הוא יהיה גם, הוא ייתן לנו גם להיות שר אוצר. למי אמר את הדברים? על מי אמר את הדברים ליצמן לפני שנה? שאלה טובה, יש לי שאלון אמריקאי. לא, בוא נראה את התשובה, אמר את זה ברעיון לאלה חסון, בואו נראה את הדברים, בבקשה. וואי נט, הוא אמר שהוא לא מוכן שתהיה שר בריאות. אז אני, אין לי בעיה איתו, אני מבטיח לך רק דבר אחד. אם הוא יצטרך אותנו, הוא ישלם שאני גם שר האוצר. ואם הוא לא יצטרך אותנו, זה לא יצטרך אותנו, זה פשוט מאוד. למי הוא אמר את הדברים? על בני גנץ. הוא אמר את הדברים על בני גנץ. אז רק שתבינו איך מניפולציה עובדת. מפיץ ליברמן את הסרטון הזה, וכאילו יוצר פה מניפולציה שהדברים נאמרו נגד נתניהו וכולי.
אחת, אני אוהב את המניפולציה, סוף סוף מניפולציה קצת מתוחכמת של ליברמן, או לא, או קצת, אתה יודע, טיפה מעבר לסטנדרטים שהתרגלנו אליו, אבל אני חושב שכאילו הסנדלר הולך יחף, או הקוזק הנגזל במקרה הזה, זה כאילו זה ליברמן ששילם אין ספור מחירים לציבור החרדי, ועכשיו נדבר על משהו. כן, וביקר רבנים. תובנה שלך, עלה לי, לסיום, אנחנו נפרדים. כן, אני רק יכול להגיד שליברמן לא סתם עושה את הקמפיין הזה. התקשורת עוזרת לו, מלא מלא. זה לא רק קשור לתקשורת. לצערנו, במדינת ישראל, יש קהל שרוצה והולך להצביע בגלל שנאת חרדים, ואם לא, הוא לא היה עושה. לליברמן יש בייס של משהו כמו 4 מנדטים חזק, אולי 4.5 מנדטים חזק, כן. של הקהל שלו, עולה ברית המועצות, בסדר. עבר אגב, זה כבר 5. אגב, נכון, הוא גם הולך ופוחת, ומי שמשחק עכשיו את 3 מנדטים האלה, שגם היה במחפכות הקודמת, היה גם יותר, זה אותם אלה שהוא מחליף. פעם זה היה ימין, ואחרי שהוא עשה את התרגיל למחנה הימין, אז עכשיו זה כל מיני שמאל, שונאי חרדים, כל מיני שמאל אולטרליברלי. אני לא בטוח שהוא לא יפתע את הבחירות, אגב, אביגדור ליברמן. באמת? אתה חושב שהוא יעלה? אני גם אסביר לך למה, כי בסופו של דבר, בוואקום, בהתפרקות כחול לבן, יאיר לפיד לא רוצה לחצות את רף ה-20 מנדטים, ושם הוא יכול לנגוס בהרבה מאוד אנשים שלצערנו, שונאים חרדים, פשוט כך. אני לא רואה אותו עולה מהשבעה, יכול להיות שאני טועה, אבל נראה עוד, יש לנו 15 ימים ויהיה פה הרבה אקשן. הכל יכול לקרות. טוב, אנחנו רוצים לדבר עכשיו קצת כלכלה, ובעיקר על התוכנית הכלכלית שנפתלי בנט רץ איתה, והיא מעניינת אותי מאוד. שלום לדוקטור אמציה סמקאי, מנכ"ל סמקאי אסטרטגיה, וגם היועץ הכלכלי של ימינה, נכון? אפשר לזקוף לזכותך, או לא, תכף נדבר את התוכנית הזו? מי שרוצה לזקוף את זה לזכותי, מי שירצה לזקוף את זה לחובתי, אבל בסופו של דבר יש מנהיג למפלגה, וזו תוכנית שלו, זו תוכנית של בנט. בוא נדבר על התוכנית, בוא נדבר על עיקרי התוכנית, דוקטור סמקאי. בעיקרי התוכנית, מדינת ישראל מדשדשת מאחור ביחס לפוטנציאל שיש לה. אם אנחנו מסתכלים על סינגפור, ב-2003 סינגפור ומדינת ישראל היו פחות או יותר באותו מצב מבחינת היכולת כלכלית, מבחינת תוצר לנפש. כן. איפשהו בדרך פתאום סינגפור פתחה מבערים, ואנחנו נשארנו מאחור. והסיבה המרכזית היא שבסינגפור חתכו את המיסוי, ובעצם אפשרו לשוק לרוץ קדימה, אפשרו למי שעובד לקבל את התגמול על זה שהוא עבד, לקבל את התוצרים שלו, את הפירות שלו, ולכן בעצם זה גרם למשק שלהם לעוף קדימה, ואנחנו רוצים שהמשק יעוף קדימה גם כאן, במיוחד עכשיו, אמציה, כשמדינת ישראל בעצם תקועה, ואחרי המשבר זה הזמן לעוף קדימה ולפתוח מבהירים, לייצר הרבה אמציה, יותר מקומות עבודה. מובן, מובן, מובן. אמציה, מה יוקר המחיה בסינגפור? יותר מישראל או פחות מישראל? חצי מישראל. כמה? חצי מישראל. אני רואה נתונים שלא המיסים, יוקר המחיה הרבה יותר גבוה מישראל. זה הנתונים שאני מכירה. יוקר המחיה, כשאת רוצה למדוד יוקר מחיה, מודדים את זה לפי כמה המשכורת שלי, וכמה אני קונה בשעה, כן. שעת עבודה. בשעת עבודה בסינגפור אני קונה פי 2 ממה שאני קונה בשעת עבודה בישראל. אוקיי. הוצאות הביטחון בסינגפור, עמדתם על העניין הזה? כן, הוצאות הביטחון בסינגפור יותר גבוהות באופן יחסי מהוצאות הביטחון בישראל. איך זה מסתדר? מדינת ישראל, מדינה... סינגפור מאוימת לא מעט, זה לא רק אנחנו מאוימים. גם סינגפור מאוימת, סין לא בדיוק אוהבת את קיומה של סינגפור, וגם מדינות אחרות, וסינגפור, כמו אגב מדינות רבות אחרות, שנתונים אולי יפתיעו אותנו, כמו שוויץ ואחרות, סינגפור מוציאה הרבה מאוד על תקציב הביטחון. תקציב הביטחון, אם אני זוכר נכון את המספר, בתקציב האחרון היה 13 מיליארד דולר סינגפור. אוקיי. תחדד רגע, אבל סליחה, ברשותך, את העניין הזה של הביטחון של הסינגפורים, כי לכאורה הם לא באמת יכולים להתמודד מול הסינים, אין באמת כוחות, מה שכן יש בצורך של ישראל, כן להחזיק מול יתר המדינות שסובבות אותה ולהתגונן מולן. בסופו של דבר גם יכולים לומר את זה על ישראל, אם עכשיו כל מדינות ערב יתאחדו עם איראן ויבואו להתקיף אותנו, לא יודע איפה אנחנו נהיה, אנחנו עדיין תלויים באמריקאים, ובכל זאת אנחנו מחזיקים צבא. נכון, אבל בסינגפור אין מחשבה שהם יכולים להתגונן מול סין. באמת אני חושב שכדאי להתמקד בכלכלה ופחות בתרחישי הביטחון. אבל אני רוצה בכל זאת מבחינה, אתה יודע, סינגפור זה דיקטטורה בהגדרה. האם אנחנו יכולים להשוות דיקטטורה לדמוקרטיה? כל מדינה שתנסי להשוות אליה, יהיו הבדלים מסוימים.
בסופו של דבר אין מדינה שהיא זהה לחלוטין, ואפשר לעשות איזה ניסוי מבחנה, ניסוי מעבדה כזה, ולראות מה קורה במצב כזה ומה קורה במצב אחר. אנחנו לא רוצים לאמץ את הדיקטטוריות של סינגפור, ברור שלא, אבל סינגפור לא זינקה קדימה בגלל שהיא דיקטטורה. ראינו דיקטטורות אחרות שבדיוק בשנים האלה התרסקו, כמו ונצואלה, שדווקא לוונצואלה יש משאבי טבע ונפט בכמויות כן. אדירות, ובכל זאת היא התרסקה. למה? כי מדינה קומוניסטית, סוציאליסטית, עם מיסוי גבוה ועם ניסיונות פתטיים להשיג איזשהו שוויון ואיזשהו חלום סוציאליסטי. במדינות, זה לא משנה אם דיקטטורות או מדינות של דמוקרטיות לחלוטין, ככל שהמיסוי נמוך יותר, ככל שהשוק יותר חופשי, ככל שבעצם אני יכול לפעול ולקדם את עצמי ובכך גם לקדם את המדינה, אז המדינות האלה מזנקות. יש לנו את שוויץ, כן. יש לנו מדינות אחרות דמוקרטיות שבהן התנאים הם נהדרים. אמציה, מגזר הציבורי לא ראיתי נגיעה בתוכנית, ראיתי עניין של החלפת תקן. בבקשה? ברור שכן, ברור שכן. אנחנו מדברים, יש לנו מודלים, אנחנו לא יצאנו עם התוכנית הזאת לפני שהיו לנו מודלים מאוד מאוד מסודרים של איך הדברים אמורים לקרות בהמשך. אנחנו מדברים על הקפאה של הגידול בתקציב במגזר הציבורי בחמש השנים הקרובות. המגזר הציבורי, מאז נאום האיש השמן ב-2003, המגזר הציבורי גדל ב-50%. אני חייב להגיד לך שזה לא ריאלי להקפיא תקציב של מגזר ציבורי בבת אחת, אנחנו יודעים איך זה... אני אגיד לך, בתור כלכלן שמייעץ ב-15 שנה האחרונות למשרדי הממשלה, מאוד ריאלי להקפיא. ריאלי, תראה, במילים הכל סבבה, גם אני בעד הקפאה וקיצוצים שם איפה שצריך, אבל מבחינה פוליטית... אני לא ראה התכנות לדבר הזה, אבל רגע. בשביל זה אנחנו בבחירות, מי שיקבל כוח פוליטי, זה יהיה להבין. אני מנסה להבין עוד לגבי המגזר הציבורי, אז אוקיי, דיברתם על הקפאת הזרמת הכספים שם, עוד? בנוסף לזה, ייעול. ייעול מאוד מסיבי. כן. כמובן שאנחנו לא רוצים לפטר, בטח לא עכשיו, בתקופת קורונה, לא לפטר אף אחד. החלפת תקן. החלפת תקן, נכון. וייעול מסיבי, יש המון המון כיסי שומן, יש המון דברים שהם אבסורדים. למה למשל צריך גם מנגנון גביית מע"מ וגם מנגנון גביית מס הכנסה? אני איתך בעניין הזה, לא צריך, לא צריך. שהם פשוט כפולים, כנ"ל ביטוח לאומי. נכון. יש למשל קרן לשמירה על שטחים פתוחים, 1.5 מיליארד שקל שעובר משנה לשנה, ואף אחד לא יודע אפילו מה לעשות עם זה, לא יודעים אפילו לנצל. אגב, אני ממש מקווה שהממשלה הבאה, אחד הצדים הראשונים שלה, באמת יהיה ייחוד כל הדבר הזה. בעלי עסקים משלמים לשלושה גופים כל שנה, זה באמת, זה לא נורמלי, באמת. אבל אני רוצה לגעת איתך עוד רגע במגזר הציבורי, כי לא ראיתי שדובר שם על, למשל, קיצוץ של שכר מאוד מאוד גבוה של שופטים, של בכירים בצבא, במשטרה, קיצוץ פנסיות תקציביות של אנשים שפרשו מהמערכת, אני לא מדברת על הגרושים, אני מדברת על מעל 25-30 אלף, על אלה שמקבלים כל חודש את המשכורות השמנות באמת, ולוקחים נתח גדול מהכסף שמוזרם למגזר הציבורי. יש בעיה עם הפנסיות התקציביות, בוודאי שזה עוול. כלומר, היום כשמסתכלים על זה זה עוול, אבל עוול, גם יש בעיה לתקן אותו בדיעבד. בסופו של דבר בן אדם בא, הייתה לו בחירה בין השוק הפרטי לשוק הציבורי, הוא בחר בציבורי, וכשהיו פרוסים בפניו תנאים מסוימים. לבוא עכשיו, 20 שנה אחר כך, ולהגיד לו, סליחה, אנחנו בעצם חוזרים בנו, זה לא ימין. כן, אבל אנחנו, אתה יודע, אנחנו... אתה צודק, זה לא ימין, אבל אנחנו נשלם על הדבר הזה עוד שנים קדימה, ואנחנו יודעים איך מתנהלים שם. הרי מי שמעלה לעצמם את המשכורת זה אותם פקידים, אני זוכרת, אם שי ניצן זה היה, לקח לעצמו עוד כמה לפני העזיבה וכולי, אתה יודע, איכשהו צריך לנהל את זה, אני, אגב, מה שאני מפנה אליך כרגע את השאלות, אני מפנה לכל נבחרי הציבור, זה לא... גמור, בסופו של דבר, בוודאי שאנחנו לא בעד חזירות ואנחנו לא בעד ניפוח המגזר הציבורי מעבר למשהו כיום, זה מוצהר וזה כתוב, אנחנו רוצים להקפיא, אנחנו רוצים לעצור את הניפוח המיותר. כל דבר כזה צריך להתנהל בצורה חכמה. תראי, בסופו של דבר, ועכשיו אני אומר כאיש מקצוע, גם יש בעיה עם הגבלה של שכר מסוים, כי בסוף את רוצה שהאנשים הטובים יגיעו למגזר הציבורי. ואחד הדברים הבסיסיים שיש אצלנו בתוכנית, זה שהמצטיינים יתוגמלו. כן. לא כמו היום, שכל מי שפשוט שרד במערכת, הוריד את הראש מתחת המים והצליח לשרוד, אז מקבל תגמול גם אם הוא גרוע וגם אם הוא עושה אפילו נזק למדינה. לא, המצטיינים יתוגמלו,
וככה נמשוך את כוח האדם האיכותי למערכת, מי שלא... אמרתי, אני רוצה להספיק איתך עוד נושא, זה ברור, זה ברור לגמרי, אני איתך בעניין הזה. אני רוצה להספיק איתך עוד נושא, עניין הדיור, מה, איך אתם תוקפים אותו בתוכנית? טוב, עניין הדיור, יש לנו תוכנית שלמה שכתבנו, תוכנית מאוד מאוד מפורטת, שישבנו עליה המון, עם המון מומחים, שבעצם כל ההבטחות השווא של העשור האחרון, כל מיני ניסיונות לפתרונות קסם. תן לי את הנקודות, תן לנו זמן. הנקודות זה להגדיל את ההיצע באמצעות פירוק החסמים. יש המון חסמים. אוקיי. כמו למשל, במשרדי הממשלה, שמבטיחים דברים ולא מקיימים אותם, אנחנו נתנה אישור של תוכניות בהקצאה תקציבית, כמו פתרון של בעיית הארנונה, שהיא בעצם מהווה חסם, וגורמת לרשויות מקומיות לא לפתח שכונות מגורים. המון המון כאלה, פשוט פירקנו את כל שרשרת הערך, והסרנו את כל החסמים כדי שיהיה אפשר להגדיל את ההיצע בצורה דרמטית ומהירה. דוקטור אמציה סמכאי, תודה על הדברים האלה. תודה רבה. אני חייבת להגיד שבאוטופיה, חלק מהדברים, אגב, יש לי מחלוקת עם חלק מהדברים שנכתבו גם בתוכנית הזאת, חלק מהדברים נכונים, כל הסיפור עם התקן הוא נכון, אבל הייתי רוצה שיגעו באמת בשומן במגזר הציבורי, ושמענו את אמציה בעניין הזה, אי אפשר לשנות בדיעבד, גם בזה הוא צודק, אבל צריך פה נבחרי ציבור אמיצים, אני אומרת את זה גם כל הימין, כולם. הסוגיה המרכזית היא שזה יפה, ואמציה בתור היועץ שלהם עשה עבודה מאוד טובה, אבל מה קורה מבחינה פוליטית, איך מיישמים את זה? זה נשגב מבינתי. אז אני רק אגיד לך בהקשר, בנקודה הזאת, שאני חושב שאם נפתלי בנט, ובאופן אישי גם סתם יצא לי להציף בפניו את העניין הזה, אם הוא ייקח את זה, את הנושא הזה, ויהפוך להיות הלוביסט, הנציג, השס של, של, של הנושא הזה, אני חושב שהוא יכול משם לצמוח בענק, כי זאת נישה ריקה, וזאת נישה שהציבור מאוד מאוד מעוניין בה, ובעיקר מרגיש אותה. כחלון הביא תוכניות כאלה, ולא צלח לו אחרי קדנציה אחת. נכון, אבל זה לא, כי אחת, לא היו יותר מדי תוכניות, ושתיים, לא היו כאלה מוצלחות. ובוא נראה עם זה. הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך. תודה לך. תודה. אנחנו יוצאים לסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. גם חברת כנסת מרב מיכאלי תהיה איתנו, גם עוד עניינים. תחזרו אלינו. כן, חזרנו, ארי, אתה פה עכשיו. איזה קטע. איזה קטע. טוב, אנחנו מיד נדבר עם חברת הכנסת מרב מיכאלי. כן. יום האישה. נכון, נכון. יום האישה שמח. ותוכנית של אישה, ולא ציינו את יום האישה. תגיד, צריך יום האישה ב-2020? ואחת? לא היה צריך ב-2010, לא יודע. לא יודע. אבל אני ציינתי את יום האישה. אוקיי. כן, התייחסתי לסניקר שם, הנומרות שהגעתי כאן היום. איך תמיד באמצע שידור תעשה לי את זה? כל הכבוד, ארי. תשמע, יש לי קצת, תראה, יש לי קצת, אני קצת בדיסוננס בסיפור הזה של יום האישה. אני, כי אני חושבת שב, תראה, קודם כל יש סוגיות שנוגעות לנשים שצריך להתייחס אליהן. אלימות ומחדלים כאלה ואחרים, ולפעמים יש אי שוויון בשכר, גם בזה אפשר לרדת לפרטים, כי יש נשים, לנשים יש חופשת לידה, וכל הסוגיות האלה. אבל בעניין של נשים, אני רואה נשים שהן עושות מהפכות כל השנה, הן מועצמות כל השנה, הן פועלות כל השנה. אבל יום האישה... לא, אבל... כן. את עוצרת אותי באמצע, אז אני אומרת, כש-70... בואי נדבר על 2021, אוקיי? כש-70% ממפוטרי הקורונה הם נשים, אז את מבינה שהשוויון הוא רחוק מאיתנו, כשבשוטף פערי השכר כל כך גדולים, כשאנחנו בקושי רבע מחברי הכנסת, כשאנחנו בקושי 20% מהממשלה, כשהעבודות של גידול הבית וילדות, ועבודות הבית וגידול הילדות והילדים, וטיפול בהורים הקשישים, הם עדיין ב-85% נעשים על ידי נשים, בלי הכרה בערך הכלכלי שלהם, שזה אחד הדברים המרכזיים שחוסמים נשים מלהתקדם. כשעדיין בצבא 10% מהמקצועות, והתפקידים סגורים בפני נשים להיבחן בהם, לא מבקשות מכסות, כן, לא מבקשות תיקון אפליה. אז את מבינה שהשוויון הוא עדיין מאוד רחוק מאיתנו, ושאין מנוס אלא להזכיר, ואגב, צריך להגיד, יום האישה הוא היום הבינלאומי, כן. ויש מקומות בעולם שבהן מצבם של נשים הוא גרוע עוד בהרבה, בהרבה מאוד. כן. ככה שאנחנו מחויבות, ואני רואה את עצמי כמחויבת לקידום ולהצלה הרבה פעמים של נשים בכל מקום בעולם. זאת אומרת, כל זמן שיש נשים כפופות לזנות ולהתעללות ולניצול ולדיכוי ולניסויים בכפייה ולילדות שנעשה באמת דברים איומים קורים, אז אף אחת מאיתנו
היא לא עדיין 100% בטוחה, וצריך לזכור את זה, ולא להתבלבל בהקשר הזה. חברת הכנסת מיכאלי, העליתי פה... זה לא פותר את ההישגים האדירים שלנו, כי הפמיניזם באמת משנה את העולם. יפה, פמיניזם. העליתי פה טענה לפני רגע שבפמיניזם, לפחות אני מדברת על מדינת ישראל כרגע, יש סוגיות שלא מטופלות. פשוט לא מטופלות. כלומר, אם אני רואה את מה שקורה, ציינתי פה את דרום תל אביב, יש נשים, א', הזכרת זנות, הזנות, אבל יש נשים בדרום תל אביב שמוטרדות ומותקפות על ידי עובדים זרים ומסתננים מדי יום, ואני לא מרגישה את זה בשיח הציבורי. אני לא מרגישה שזה עולה לדיון. גם פרשת הסוהרות שהזכרתי כאן, כמעט לא עלתה לדיון ציבורי, וזו פרשה מחרידה בכלל כל מה שקרה בשב"ס באותם שנים. אני מקווה שכבר לא קורה, אבל הסוגיות האלה, כאילו יש פה איזשהו, את יודעת, גם בדבר הזה עושים בידול. נו, אז מה יש לך להגיד על ראש הממשלה שלך ב-12 השנים האחרונות שלא טיפל בדברים האלה ולא דאג לפתור אותם? תראי, אני חושבת שיש טיפול. אגב, אני לא צריכה להגיד מה ראש הממשלה עשה, תגידי לי בכנסת מה אתם עושים, אבל אני כן חושבת שיש טיפול בסוגיות האלה. הכל בסדר, אם את חושבת שהסוגיות האלה... אז עכשיו הבנתי, אני אוהבת... לא, יש תמיד מה לטפל, אבל אני אוהבת את הטריק הזה, שאני שואלת שאלה, ואז מפנית מי לראש הממשלה. כשאני אראה את ראש הממשלה, אני אשאל אותו על הסוגיות. באמת, עם כל הכבוד, זה עניינים של מדיניות, וזה עניינים של אכיפה, זה לא דברים, אלה לא דברים שאפשר להתעסק איתם בכנסת. זה קלאסי ממשלה, זה אכיפה, וזה מדיניות, זה הוצאה... לי יש הצעת חוק, שאני מקדמת אותה, אגב, הצעה סיעתית של העבודה, מפלגת העבודה, שכתב אותו, כתב אותה חבר כנסת לשעבר משה מזרחי, הצעת חוק לשיקום דרום תל אביב ולפתרון סוגיית מבקשי המקלט. אבל טוב, אני לא, לא ניכנס לסוגיה. וואי, איזה סוגיה מורכבת. לא, אני לא אכנס לך... רק ממשלה יכולה להוציא כזה דבר לפועל. כן, כן. אני לא צריכה אותי, אגב, בשביל זה. אלא אם כן יש בגץ מעל. אני לא אכנס לך זוכי הסוגיה ארוכה, אבל אני רוצה לדבר איתך פוליטיקה. תראי, אני מתחילה לראות הבדלים ביניכם לבין מרץ. זה ממש מרענן. מה דעתך על האמירה של חבר הכנסת הורוביץ מתנגד, מבין את החקירה שנפתחה ומקבל את ההחלטה לפתוח בחקירה נגד מדינת ישראל בהאג? העמדה של מפלגת העבודה ניתנה על ידי כבר באותו ערב, חזרתי עליה מאז פעמים אחדות. מפלגת העבודה רואה את ההחלטה הזאת כקשה ובעייתית ומסוכנת לחיילים ולקצינים בישראל. אנחנו, באמת מפלגת העבודה מגנה את ההחלטה הזאת. מדינת ישראל לא מבצעת פשעי מלחמה. אנחנו גם ככל שיש פה עם מקורות, טעויות או תקלות, יש לנו מערכת משפט מאוד חזקה, וזה אגב אחת ההגנות הכי משמעותיות שלנו, כי כן. אנחנו מדינה עם מערכת משפט חזקה, ובהקשר הזה צריך לשאול מה עשתה הממשלה בשביל להתכונן להחלטה הזו. איך היא נערכה? את יודעת שכשהייתה החלטה של בית הדין בהג נגד הגדר, אז באמת הממשלה עסקה בזה ימים כלילות, והשקיעו בזה משאבים אדירים. פה נערכה ישיבת קבינט אחת, ברשותך רק יערה, כן. בכל זאת, במשמרת של נתניהו, שאלק מר ביטחון, נחשפים קצינים וחיילים, הם ממש חשופים עכשיו לחקירה פלילית בבית הדין הבינלאומי. אם מייחסים לי החלטה אנטישמית, ואני שואלת במה אנחנו אשמים, אז משהו פה לא בסדר בדיון. כלומר, אם יש פה החלטה שהיא אנטישמית, שהיא נגד מדינת ישראל, ואנחנו שואלים, מה אנחנו לא בסדר, אז אני ככה, אני לא אוהב, זאת אומרת, אני חושבת שהדיון הזה הולך למקום לא טוב, כפי שמייחסים לנו אנטישמיות לכל אורך השנים, ואנחנו לא שואלים מה היהודים עשו לו בסדר. יערה, בואי, אני חושבת שזאת לא החלטה אנטישמית, אפשר לבקר את ישראל, אפשר גם לטעות בביקורת נגד ישראל, אפשר גם, אבל נניח לצורך זה לא ביקורת, יש פה חקירה שהטענה, רגע, אני רק אגיד משפט, בסיס הטענה זה שאנחנו מבצעים פשעי מלחמה, ולכן זה אנטישמי לחלוטין. אבל אני חוזרת ואומרת, נניח אפילו שאת חושבת שההחלטה הזאת היא אנטישמית, אז האנשים האלה לצורך העניין לשיטתך, הם לא הפכו אנטישמים לפני שבוע. נכון. ולכן אני שואלת אותך, למה ממשלת ישראל בראשותו של בנימין נתניהו לא התכוננה לאירוע הזה? למה היא לא הייתה מראש בדיון שבו בית הדין החליט בכלל שיש לו סמכות? למה ישראל לא התייצבה שם כדי לטעון שאין לה סמכות? האמת שהדברים נעשו ביחד עם נשיא ארצות הברית. למה נתניהו במקום לטפל בזה עסוק בלעשות דחקות וחיקויים
של עיתונאי בערוץ 12 בדימונה על ידי אחד האנשים לא שלו. לא הבנתי, אסור לא לחכות את אמון, אסור לעשות חיקוי של אמון אברהם. תראי, חברת הכנסת מיכאלי, אני הייתי מקבלת את הטיעון שלך, אם לא היית מעלה עכשיו את החיקוי של אברמוביץ', מה הבעיה לעשות חיקוי של אמון אברמוביץ'? אני באמת לא מבינה. אסור? הוא קדוש? על ידי ראש ממשלה, על ידי אחד מהאנשים של ראש ממשלה בכנס ראש ממשלה, מה הבעיה עם זה? הם מכפישים אותו יום ולילה, הם מפיצים שקרים עליו. כן, עשה חיקוי. הוא לא, את יודעת, הוא לא התיר את דמו. הוא עשה חיקוי, הוא התבדח. הוא לא התיר את דמו. מה, הוא קדוש? אברמוביץ' קדוש? מה, לא הבנתי. אני חוזרת ואומרת, כן. אני רואה שראש הממשלה מבלה הרבה יותר בלייצר דחקות ולייצר הסתה נגד עיתונאים מאשר לדאוג לביטחון ישראל. אני רואה שבמשמרת של נתניהו הפלסטינים מקבלים את הניצחון הגדול הזה. במשמרת של נתניהו קצינים יהיו חשופים לחקירות של בית הדין הבינלאומי. במשמרת של נתניהו איראן... יכול להיות שזה קשור גם למשמרת של ביידן? יותר קרובה לגבולותינו ויותר מסוכנת. אני מאוד אוהבת את זה שכשאני אומרת דברים שקשה לך לענות עליהם, לא, אז את לא נותנת לי לדבר ואת עולה על הדברים שלי. תראי, אני לא צריכה לענות לך. אבל זה לא אומר את מה שאני אומרת, הוא אמת לעמיתה. אני שואלת שאלות כדי לאמת אותך עם העובדות, ונראה לי שזה הגיוני ברעיון. והעובדה היא שנתניהו נכשל כישלון חרוץ בהגנה על ביטחון ישראל. כן, זו דעתך, זו לא עובדה. גם בהקשר של בית הדין הבינלאומי, וגם בהקשר של איראן. נכשל כישלון חרוץ ומהדהד. טוב, חברת הכנסת מיכאלי, למה ויתרתם על הצבע המסורתי האדום של מפלגת עבודה ועברתם לגוונים של סגול? אני מאוד סקרנית בעניין הזה. וואו, אנחנו בביקורת עיצוב, מהמם. לא, זה ממש לא עיצוב. האדום מייצג את הערכים, האדום מייצג את הערכים של השמאל הסוציאליסטי. זה לא עניין של עיצוב, זה עניין של אמירה. זו דעתי, אני קצת, תראה, את בודקת קמפיינים, זה מסקרן אותי. לא, לא, 100%, 100% בכיף. אז קודם כל, האדום נמצא בלוגו, כפי שתוכלי לראות. הוא לא נעלם מהלוגו עצמו. ואשר לרקע, אז באמת הרקע הזה הלך איתי בעצם כבר במהלך של הפריימריז ועבר אל תוך הקמפיין במין, לא יודעת, באיזה מין זרימה כזאת, לא הייתה פה איזה החלטה אידיאולוגית מאחורי זה, ובכל מקרה, לא רק שאין הסתייגות מהערכים הסוציאל-דמוקרטיים של מפלגת העבודה, אלא שאני אומרת אותם בריש גלי ובפה מלא, ואני אומרת לך, הסוציאל-דמוקרטיה של מפלגת העבודה מקבל טוויסט פמיניסטי בימים אלה, כדי שהוא באמת יהיה רלוונטי לעוד ועוד חלקים בחברה הישראלית, וייתן פתרונות עוד ועוד יותר טובים. ואין, תנוח דעתך, לא זזנו מהערכים האלה. לא, את יודעת, מבקרים אתכם שהפכתם להיות ככה יותר מרץ, אז אני תמיד, אני חושבת שכל דבר זה אמירה גם בקמפיין. הסיפור הזה, גם במפלגת הרשימה המשותפת, וגם עכשיו נציגה של מרץ, שפתאום אנחנו רואים שהם יוצאים נגד הנושא הלהט"בי, אפילו, אני אגיד, תוקפים בחריפות, איך את מתייחסת לזה? אני לא, א', אני, את יודעת, לא מבינה מה ההתרגשות הגדולה בחוגים כמו שלך, למשל, שבהם החל מבנט, כמובן, עוד פעם חזרנו לימין, שאלתי, המפלגות החרדיות, רגע, אי אפשר, עוד דברים חמורים את יודעת, מאשימים אותנו בוואטאבאוטיזם, זה בדיוק מה שקורה כאן, כן. מה מאשימים? מאשימים אותנו בוואטאבאוטיזם, ראיתי שאילנה דיין הלכה למילון. אז אני רואה שזה גם קורה כאן. אני שואלת על רשימה משותפת, זה בכל זאת משוייך לשמאל, למרות שיש לי גם על זה איזושהי כמה דעות, כן. את מחמיאה לי שאני לומדת את האסטרטגיות של הימין? וואו, אני ממש רושבת לעצמי. אני חושבת שהשמאל יישא את האסטרטגיה הזאת, ועכשיו זה משוייך לימין, אבל נלך עם זה, כן. אני לא חושבת שישייכו אותי להם. אני אומרת, אם את אומרת שאני מאמצת את האסטרטגיות של הימין, אז אני ממש לא, הטענה שלי שזה האסטרטגיה של השמאל כבר שנים שעכשיו משוייכת לימין, אבל בואי, כן, בואי נתקדם על השאלה עצמה. אני כדוח מקדמת, יש לי הצעת חוק לאיסור טיפולי המרה. אין לך ביקורת על אחמד טיבי, אה? אין ביקורת על אחמד טיבי, זה בסדר. בוודאי שיש לי ביקורת על כל מי שלא מבין או לא מקבל שוויון של בני אדם באשר הם בני אדם. אני חושבת שזאת תקלה, אבל כאמור, אחמד טיבי לא לבד, וכשהביקורת הזה באה מהמחנה, זה מה שאמרתי, כשהביקורת באה מהמחנה שלכם, שלא מוכן להכיר בשוויון של הקהילה הגאה, זה קצת מצחיק פשוט, זה הכל. טוב. אני אומרת לך חד משמעית, אני אומרת בראש מפלגת העבודה, אני נאבקת על שוויון מכל סוג שהוא, מגדרי לקהילה, על בסיס דת, גזע, כל הדברים האלה, ואני אמשיך להיאבק למען הדבר הזה, משום שאין לנו תקומה, כבנות ובני אדם, ובטח לא כחברה וכמדינה, אם אנחנו לא נכיר בכך שאנשים נולדו שוות ושווים. והחוק צריך לחול עליהם באופן שווה, והזכויות שלהם צריכות להינתן באופן שווה,
והחוק צריך לשקף את זה שהזכויות שלהם חברת הכנסת מרב מיכאלי, יושבת ראש מפלגת העבודה, אנחנו חייבות להיפרד. תודה. להתראות, יקירה, תודה רבה. להתראות. כן. זה לא עניין שולי בעיניי, הסיפור של להוריד את האדום. ממש לא. אני מתייחס לזה, אתה יודע, אני לוקח את הערכים של מפלגת העבודה היום, אנחנו מספר 7, 007 קוראים לזה, וכל הסיפור הזה, ואני מסתכל... תראי, אני רגע חוזר ל-whataboutism, אני מתחיל לחשוב שהשמאל, שוב, שזה שם קוד זה לכל הזה, כאילו, הם כאילו, יש איזושהי, הם רואים איפה הם כאילו נופלים הכי הרבה, ואז הם מפילים את זה על הימין. כי הרי מה שמרב מיכאל עשתה לאורך כל הרעיון פה, זה בדיוק ה-whataboutism. כן. כי כל דבר שאמרת, זה יפנתה הפוך למשהו אחר. אגב, אם סמוטריץ' היה אומר מה שטיבי אמר, הוא היה נשחט בתקשורת. ברור. על טיבי אומרים לי, זה תקלה. ברור. אז תראי, אז אני רוצה רגע אם לסגור גם את הנושא וגם את יום האישה, אז להשתמש, להקריא ציוט של כוכב העל ומייסד טרנד הפאות החרדיות, מלך זילברשלג, שהוא כתב בטוויט, ברשת הטוויטר, אם הייתם לוקחים חצי מהמשאבים שהשקעתם בתוכן שהופק לכבוד יום האישה, ומשקיעים אותו בכבוד האישה במערכת שלכם, הייתי מעריך אתכם יותר. עכשיו, אני לא יודע למה הוא מכוון שם ולאיפה זה, אבל אני מניח שיש אירוע, ואני חושב שזה מדייק בדיוק את כל סיפור יום האישה. יפה. הבאת פה. חשוב להם לדבר. הבאת הברקה. טוב, דוקטור רונן שובל, שלום לך. שלום וברכה, ירה, מה שומעים? אהלן, בסדר. דיקן קרן תקווה וראש מכון ארגמן. מאמר שלך בישראל היום מתפרסם, מדוע ימנים מחפשים אלטרנטיבה לליכוד? נו, בוא תספר לי. איך אמר לנו פעם נתניהו, if it works like a duck, ומגעגע כמו ברווז, אז כנראה זה ברווז. אני חושב שמה שקרה לליכוד בשנים האחרונות, אפשר לשים את זה מאז נאום בר אילן, או אפילו קודם עוד מאז ההתנתקות. הפער בין הרטוריקה הימנית למעשים בפועל הוא כזה, שהרבה מאוד ימנים מחפשים אלטרנטיבה. אני ככה מנסה לחבר את המנדטים. נתניהו הביא 35 מנדטים בבחירות האחרונות. היום הוא על משהו כמו 30, אני מתייחס לסקרים הפנימיים, אפילו 31. אני מייחסת את זה גם לקורונה וכל המשבר שעברנו פה, אז אולי לא כל כך הרבה ימנים מחפשים אלטרנטיבה, לא ככה, אם אני מסתכל, ממש עובדות, מספרית. אני הסתכלתי על סקר עומק של דירקט פולס, שהראה ש36 מנדטים של אנשים שמגדירים לעצמם ימנים, מעדיפים ממשלה בלי הליכוד. אני חושב שזה צריך, אצל הליכוד לפחות, נתונים כאלה צריכים לעורר דאגה. למה כל כך הרבה מרגישים לא בנוח עם המדיניות של נתניהו. אני חושב שהעובדה שאנחנו כל חודש משלמים מזכורת למחבלים, העובדה שנתניהו הבטיח שהוא יפיל את שלטון החמאס, העובדה שחנן אחמר לא מפונה, העובדה שנתניהו לא בונה ב-E1. אם אני מחברת את כל הנקודות, אז אני מבינה שהציונות הדתית זה הפתרון שלך לכל מחדלי הימין? אני הולכת נכון? לא, אני מנסה לדבר, אני לא חושב, שנייה לפני שאנחנו מדברים על פתרונות, אני חושב שאנחנו צריכים להבין ש... לא, אני אסביר לך, אני אסביר לך למה, כי תראה, יש, גם במחנה הימין יש, אתה יודע, יש צבעים ויש הבדל בין ימין כזה ולימין כזה. והציונות הדתית שדורשת, אתה יודע מה, ימין, בוא נגיד, ימין עמוק שדורש בצדק לפינוי חאן אל-אחמר, וגם אני בתוכם, יש אנשים בימין... למה זה ימין עמוק? זה פסיקת בג"ץ, מה ימין עמוק בזה? לקיים את החוק? אני רוצה להגיד לך שלא כל הציבור הישראלי, או לא כל הימין הישראלי, יושב לו, מה שנקרא, בראש, פינוי חאן אל-אחמר. אני ככה מבשרת לך, לא כולם, יש צבעים בימין. עכשיו תראה, מחלחלת ההבנה, אצל הרבה, לדעתי, ככה, אני לא מנסה זה, אבל מחלחלת ההבנה שאתה בפוליטיקה עושה את התיעדוף. אתה מבין מה אתה יכול לעשות, ומה שבנמצא, ומה שאתה באמת מבצע. ובסופו של דבר, נתניהו הביא לכאן במשך, בעשור האחרון לפחות, שינוי של כל התפיסה המדינית במדינת ישראל. כל הסיפור של מדינה פלסטינית בכלל ירד מהשיח לחלוטין. היום השיח מתרכז בריבונות, לא במדינה פלסטינית. ולכן כשאתה אומר, לאן, מה מחפשים בימין, אז אני שואלת אותך, יכול להיות שהניסיונות, אתה יודע, הסיסמאות הגדולות, אמרו לפנינו כבר מה שרואים מכאן, זה לא מה שרואים משם, יכול להיות שהסיסמאות הגדולות הן לא ברות יישום כרגע בציבוריות הישראלית? ימין בא לידי ביטוי לדעתי לפחות בשלושה דברים מרכזיים. כן. ארץ ישראל, כלכלה ומשילות וריבונות. כן. עכשיו, אם אנחנו לוקחים
כל הדברים האלה, הפער בין השיח של נתניהו למעשים שלו הוא פשוט בלתי נתפס. בוא ניקח רק לדוגמה אחת את כל הנושא של ההפיכה השיפוטית. נתניהו הוא זה שמינה באופן אישי את שי ניצן, הוא מינה את מנדלבליט, הוא מינה את אבי ניסן קורן, הוא מינה את ציפי לבני. אני לא חושבת שנתניהו הוא... חשב שיתפרו הוא... לו תיקים, דוקטור שובל. אבל הוא התגאה בזה. תשמעי, בוא נהיה ריאליים. אני ריאלית. הוא אמר פעם אחרי פעם שהוא זה שעלו הצעות להגביל ולקצץ את כוחו של בית המשפט, כן. אני מנעתי את כולם, כן. אני מצטט אותו. הוא בולם את פסקת ההתבגרות, הוא מנע את השינוי של מינוי הכפיפות של היועצים המשפטיים. יש פה, בוא ניקח את הנושא הזה. אז אני שואלת מספרים, אותך, האם נתניהו יכול לבוא, האם נתניהו, רגע, לא, אני חייבת לשאול אותך את השאלה הזאת, כי זה חשוב, כי בפוליטיקה יש פופוליזם, ואני לא רוצה שניפול לפופוליזם. האם נתניהו יכול לבוא ולהגיד, אני מוחק עכשיו את כל מה שקיים, אני מקים מערכת משפט שונה לגמרי, כי זה מה שהימין דורש, או שהוא אומר, אני מייצר פה דברים לאורך זמן, כפי שהוא ייצר במדינה הפלסטינית, שכבר לא מדברים עליה, כפי שהוא ייצר בדברים אחרים, כפי שכרגע היום רוב הציבור הישראלי, בעיקר בגלל תיקי נתניהו, יודע מי זה מנדלבליט, יודע מי זה שי ניצן, יודע את המחדלים בפרקליטות וביום השיעה, ומכיר את כל הדבר הזה, כי אנחנו הולכים לקראת שינוי. אז אני שואלת אותך, האם עכשיו אפשר לבוא, ראש ממשלה, לחרב הכל ולהקים מחדש, או שהוא פועל במתינות ובשמרנות, כפי שהימין יודע לעשות? אני לא חושב שהביקורת שלי עליו היא בנוגע לזה שאני מבקש ממנו להחריב הכל. זה לא העניין. העניין הוא שבסופו של דבר התפקיד שלו בעיניי קודם כל זה להגן על הדמוקרטיה. וברגע שהוא אפשר לחונטה המשפטית להפוך פה, יוצר פה הפיכה שהופכת אותנו מאזרחים לנתינים, הוא פגע בדמוקרטיה, וככה אני רואה את זה. אותו דבר, כשהוא לא נאבק בפסקת ההתבגרות אל מול המסתננים, כשהוא מאפשר, בגלל, כל פעם יש את התירוץ של היועצים משפטיים, ואין לנו מספיק כוח לפשע להשתולל בנגב ובגליל. אז אתה אומר, נחליף את נתניהו, נחליף את נתניהו ומה? רגע, לא, אני חייבת פתרון, כי אנחנו חייבים לסיים. נחליף את נתניהו, נחליף את נתניהו ומה? כשאנחנו מדברים על החתרנות המדינית הזרה של האיחוד האירופי, והקרן החדשה של ישראל שהוא עוצר את הדברים האלה, אז עכשיו, תחרות זה טוב לימין. ברוך השם, זה טוב. בכלכלה זה טוב, ותחרות זה טוב בפוליטיקה. כן. לכן אני חושב שככל שהליכוד יהיה באופן יחסי יותר חלש, וגם גדעון סער, זה מדהים, אנחנו בשידור חוזר לשנת 92, זה פשוט מדהים. זה פשוט מדהים, כי נתניהו נבחר באופן דמוקרטי בליכוד, אחת המפלגות הדמוקרטיות היחידות ששרדה, ואתה אומר, בוא נחליף את האיש הזה, נביא ליכוד בלי נתניהו, כדי שנתניהו לא יהיה, כדי שנעשה פה יותר ימין. מה שיכול לקרות במובן הזה, זה שהימין קורס לגמרי, ואנחנו נקבל פה ממשלת ימין שמאל, ממשלת שמאל וכל מיני סוגיות. אבל שנייה רגע, אבל יאללה, בוא לא נהיה נאיבים. הטלפון הראשון, הרי מה יקרה? הטלפון הראשון של ביבי יהיה לשמאל, יהיה ליש עתיד. ואנחנו נדבר פה, אולי נדבר עוד חודש, שהוא ישיר את סמוטריץ' בחוץ, נכון? זה בדיוק מה שיקרה. אני לא חושבת. אני לא יודעים את זה, זה כבר קרה בעבר. לא חושבת, לא את סמוטריץ'. זה בדיוק מה שקורה פעם אחרי פעם. ביבי בכל הזדמנות שיש לו, לא מכניס את ציפי לבני, להזכיר לך מ-2009, הוא לא היה צריך. דוקטור רונן שובל, בוא נמשיך בהמשך השבוע. פשוט באמת, צועקים לי באוזניה לסיים, והשיחה הזאת מעניינת. נמשיך בהזדמנות אחרת, תבטיח לי אפילו שבוע הבא, נקיים את הדיון הזה, את ההמשך שלו. תודה רבה. דוקטור רונן שובל, דיקן קרן תקווה וראש מכון ארגמן. ארי, אנחנו חייבים לצאת לפרסומות, אבל נשוחח על זה קצת אחר כך. יש לנו עוד חצי דקה, כן. תראי, אם המסקנה של דוקטור רון שובל היא להצביע על ציונות הדתית, נהי לדוגמה... אגב, זה לא המסקנה שלו, זה לא המסקנה שלו. התמיכה שלו במישהו אחר, פשוט אני לא רוצה להגיד בשמו, נגיע לזה בהמשך. אז אם המסקנה שלו היא גם גדעון סער וזה, אז הוא מה שנקרא הימין שעובר ומשחק לצד של השמאל, כי הרי גדעון סער לא באמת יהיה הפתרון לדבר הזה. אבל אם כן, מה שהוא מדבר בסוף זה ללכת להצביע על ציונות הדתית, אז אני חושב שבה... לא, לא, זה לא מה שהוא מדבר. אז בהקשר של השיקול הזה, אני חושב שיש הרבה היגיון בסופו של דבר. נתניהו צריך להגיד, אחורה רגע רק במילה, עשה תמיד, אם יש לו, הייתה לו את האפשרות לימין מלא, הוא הלך על זה, אבל אם לא, ראינו את בנט שהיה בחוץ, ראינו אחרים, ולכן... הציונות הדתית עומדת על 4 מנדטים עם כל האידיאולוגיה, פרסומות, מיד חוזרים. חזרנו עכשיו נעסוק ביום האישה. שלום לאושרי צידבון, מה שלומך יקירתי? שלום יערה. יושבת ראש מועצת ארגוני אנשים בישראל. נכון. תשמעי, שאני שומעת יושבת ראש ארגוני אנשים בישראל, אני מצפה לראות, אני אגיד אפילו בבוטות, שמאלנית. מה okay. לעשות שהם, השמאל לקח את הפמיניזם לידיים שלו, למרות שזה לא נכון בשדה הזה?
אז אוקיי, אז קודם כל, מועצת ארגוני הנשים בישראל בעצם זה גוף שהוקם במקור על ידי משרד החוץ, וכל 3 שנים היושבת ראש עם ארגון אחר. כשהגיע התור של תנועת אמונה, תנועת האישה הדתית, אז היושבת ראש של אמונה, ימר זכותה, אמרה, אני רוצה להצמיח מנהיגות צעירה, ונתנה לי את התפקיד. ואז באתי למשימה הראשונה שלי לתפקיד, ופרסמתי לחברות שאני נפגשת בתל אביב, ואני מזמינה את כל אחת מהחברות להשתבץ למפגש איתי. כמה חברות נרשמו? אפס, אוקיי? ואז באמת? אמרתי, כן. מתוך כמה חברות? מתוך כל הישבות ראש של הארגונים. ואז אמרתי לעצמי, אוקיי, אני זוכרת שכשעבדתי עם מירב בן ארי בכנסת, יום אחד מירב נכנסה לחדר וככה התגלגלה בצחוק, ואתה, מירב, מה קרה? אז היא אומרת, שאלו אותי, תגידי, מה לך ולדוסית הזאת? אז אמרתי לעצמי, טוב, בטח הן מסתכלות עליי ואומרות, רגע, מה הדוסית הזאת יכולה לחדש לנו? מה יכולה להביא? איזה בשורה יכולה להביא איתה? וכאן בעצם אני מביאה איתי 20 שנים של ניסיון בכנסת, בהבנה איך... לא, אני חייבת לעצור אותך. השקר הכי גדול שקיים, וארי נגע בזה קודם, זה שאין פמיניזם בימין, ואין פמיניזם אצל הדתיים. זה השקר הכי גדול שגרמו לנו במשך השנים, הכילו אותנו בדבר הזה, ואני פשוט, זה חייב להתמסמס בציבוריות הזאת. באחת הקבוצות תקפו אותי, כי אני אמרתי באחד הרעיונות שאני לא פמיניסטית. אז מישהי כתבה, רגע, אם את לא פמיניסטית, איך את יכולה להיות היושבת ראש שלי? ואז אני אמרתי, אם הפמיניזם, המשמעות שלו, זה להיות שמאלנית, רדיקלית, קיצונית, אז אני לא פמיניסטית, אני מקדמת עשייה נשית. יש להם רשימת מקולת. ואז דווקא... יש רשימת מקולת. אז דווקא בגלל כל הדבר הזה, מה האג'נדה שאת הבאת? איך נראית יום האישה מהזווית שלך? אז אני רק אצטרך להוסיף רק במשפט, אז כתבה רות רזניק, שהיא קיבלה את פרס ישראל בזמנו משולמית אלוני, היא כתבה באותה קבוצה, שככה כל החברות תקפו אותי, היא אומרת לי, אושרית יקרה, את לא מגדירה את עצמך פמיניסטית, את הומניסטית, אני עוקבת אחריך תקופה ארוכה, מעשייך מעידים עלייך שאת כך. ואז אחרי שקיבלתי את הגושפנקה הזאת, גושפנקה. כן. אז זה מה שאני רוצה להגיד, שאני, בלי כל הכותרות, בלי כל הטייטלים, זאת אומרת, יש לי המון הכרת הטוב לבאמת החלוציות שלקחו את הפמיניזם, ושוויון זה דבר שכולנו... מה הפעולות? כי לדוגמה יערה שאלה פה בתחילת השידור, למה תנועות הנשים לא נוגעות באלימות ובהטרדה ובכל הדבר הזה? בדרום תל אביב. דרום תל אביב. ממסתננים ועובדים זרים ופועלים זרים. קודם כל, השאלה, איך אתה ממקד את ה... האם המאבק הוא, השוויון, זה על הנקודה ועל הפסיק ועל הכתב המגדרי, שבעצם לקחת את העברית ששפה תנכית, וכל כך הרבה שנים דיברו אותה, ו9 מיליון אנשים מדברים עברית, והיא מופיעה כשפה רשמית של שפה בחוקי היסוד של מדינת ישראל, או שמה שאתם לוקחים זה באמת, שמה שאני, זה הדברים ששמתי על עצמי לסדר היום הציבורי, זה מיגור האלימות כלפי נשים. זה קידום נשים בתעסוקה, שזה דבר שאין עליו עוררין, זאת אומרת, לא יכול להיות שגבר מרוויח... מה עם אלימות נגד נשים בדרום תל אביב? אוקיי, אז קודם כל, אני... אז אני... אני לא נכנסת לסוגיות פוליטיות. אני קודם כל מתאחזת בכלל, אלימות זה תופעה שקיימת בחברה הישראלית בכלל. נכון, אבל זה... והיא באה לידי ביטוי גם באלימות כלפי נשים. עכשיו, אני... כשאני נכנס ל... בכלל, כל מה שאני אומרת זה, תוציאו בכלל את הפוליטיקה מארגוני אנשים. ברגע שהוציאו את הפוליטיקה מארגוני אנשים... יש הרבה פוליטיקה בארגוני אנשים. רגע, רגע, זה מעניין אותי. יש הרבה פוליטיקה בארגוני אנשים? יש, אבל יש גם הרבה דברים טובים. וברגע שנוגעים בדברים הנכונים, אני יכולה לציין את החברות, בכל אופן מועצת ארגוני האנשים, החברות שעובדות איתי ותומכות בי, וחברות שבאמת עובדות בצורה נכונה. אגב, האפס השתנה מאז? האפס מפגשים השתנה מאז? אני חייבת לציין שיום תמיכה, יש לי תמיכה מלאה ופרגון בצורה שלא... השאלה אם הפוליטיקה יוצאת, כפי שציין ארי את הסיפור עם דרום תל אביב. אני גם ציינתי את פרשת הסוהרות, השאלה... בסוף הכל פוליטי בישראל. בדיוק, יערה, הרי הסיפור הוא שמה שהצד השני בוחר הוא גם פוליטי, אבל הוא לא פוליטי, ומה שהימין בוחר הוא פוליטי. כן, אבל יש לה... בוא ניתן לה. אז קודם, כיושבת ראש, אני בוחרת לעצמי איזה דברים אני שמה על סדר היום הציבורי שלי, למה אני נכנסת, לאיזה סוגיות אני נכנסת, ואיזה סוגיות אני גם לא נכנסת. אז תני לנו דוגמאות ש... אז הדברים שאני שמתי לעצמי על סדר היום הציבורי שלי, 3 נושאים. אחד, זה קידום נשים בתעסוקה. דבר שני זה מיגור אלימות כלפי נשים, ודבר שלישי זה הנושא הזה של קידום נשים במרחב הציבורי. אושרית ציבון, אנחנו פשוט חייבים לסיים. נזמין אותך שוב, נדבר, נרחיב בעניינים האלה גם בענייני חקיקה בעתיד, בסדר? יושבת ראש מועצת ארגוני הנשים בישראל, תודה רבה. ארי גלב, תודה שהגעת. פשוט נגמר לנו הזמן. איזה, את רואה, ככה זה כשנהנים. ככה זה כשנהנים, אנחנו נהיה כאן גם מחר בשעה 16:00 בזמן כנסת. תודה שהייתם איתנו, נתראה מחר.